הסטדיון הזה משלושה צדדים שלו, בזל אחד פשוט אין יציע, והקהל של מכבי תל אביב נמצא ביציע המזרחי. מכבי חיפה יכולה לכבוש כאן, מנגד מכבי תל אביב, אתה יודע, השקט, השקט שמאפיין השנה את הקבוצה הזו, עם הנעת הכדור הסבלנית. בוא נראה עכשיו את עזרה בצד שמאל, יכול לשנות כיוון יפה מאוד, מכין את הכדור הזה לאיש רחוק מדי, חוזר לגולסה. חיפה. ענת גרינברג מלווה את מכבי חיפה, אלדס אנחנו איתך. ערב טוב חברים, אז כמו בכל משחק חשוב במיוחד. שהוא מקבל, רדי מזדרז עם המסירה הזו בכדור ראשון ולא מצליח, הכדור חוזר עד יואב זיו, עכשיו אלברמן. אלברמן מעלה את זה בקשת להתקפת מכבי תל אביב, עדיין קיבל עד עכשיו כדור אחד. יואב זיו. רדין, נראה את הכדור טוב. כדור הגיע לזיו. בשתיים אחת כנראה זה התוצאה פה, הוא יודע מה. על הספסל של מכבי חיפה הערב, השוער. מכבי חיפה משחקת עם חלוץ אחד, אמשה וגם הוא לא בסיאו, אז יש בעיה להתקפה של מכבי חיפה. ורק הברקות של קטן, של עזרה ושל גולסה. אוסקר גרסיה לא ממש מרוצה ממשחק המסירות של הקבוצה שלו, כל הזמן מסמן לשחקנים להיות קצת יותר מדויקים. על הספסל שלו היום שוב שני זרים, גם גורי וגם ארנשו, ולגבי ארנשו הוא בהחלט יכול לענות על הציפיות של גרסיה. רדי שעולה את הכדור שלו עכשיו, אבל אתה... עוד זזי דווקא יש לו, אבל הוא מאבד את הכדור יותר מדי פעמים. זיו נותן את הכדור שלו. איתן טיבי. יק, ואתר. אתר יפה מאוד לזיו. אבל זיו סגור על ידי בוקולי, ואת בוקולי קשה מאוד לעבור. אתר יפה מאוד לזיו. אבל זיו סגור על ידי בוקולי, ואת בוקולי קשה מאוד לעבור. אלו לאתר. כדי שומר קבי תל אביב הרבה מאוד שחקנים בהתקפה הזו. זיו עם הכדור פנימה, יש פה ניתן כדור נהדר של בוקולי, איזה התקפה טובה סוף סוף של מכבי חיפה, עם כדור לבוקולי בדיוק במקום שהוא צריך לקבל אותו. ושוב ראינו, אז דיברנו על מכבי אורה, יש על הספסל גאיל מרגוליס, דור מיכה, הוא ייתן לגאיל מרגוליס לשחק עכשיו כזה? למה לא? מה? אלברמן נותן את הכדור שלו לקרלוס גרסיה, מביא אותו לזיו, לזיו שוגה. בוקולי, שבוקולי רואה שהוא לא מצליח לעצור את הכדור, הוא קודם כל מופל. נכון. הדס, אנחנו איתך. למרות ההתקפות האחרונות של חיפה, אריק בנאדו רוצה לראות שיפור בחלק הקדמי, הוא אומר שההצטרפות איטית מדי ויש... הנה, הוא שחקן הגנה משובח. הדור הזה מיועד עכשיו לזיו. זה טוב, דאבור מנסה לעבור, וצ'וצ'ליץ' מרחיק החוץ. מה ראיתי את צ'וצ'ליץ' בגביע הטוטו, הבחור... משתפר. כן. עכשיו שהשילוב שלו עם אלברמן, את הכדור בדק. אבל ההמשך של עזרה לא טוב. נקבל זיו. עודן לאתר. חלוצים. הכדור יפה מאוד ליואב זיו. אולי אליו קאטה נסגור אותו. שומר מרחיק את הכדור לחוץ. זה משחק מאוד טקטי של שתי הקבוצות אגב. אתה רואה ששני המגנים בשתי הקבוצות נשמרים על ידי הקשרים. רדי מכניס... ימה משתעשע, יפה מאוד. זיו מקבל את הכדור, מעלה אותו שמאלה. לא טוב, כדור חוץ. לא טוב, כדור חוץ. קצת תעוזה מצידו של אוסקר גרסיה. קצת לשחק יותר פתוח. ובינואר... כדור לבוקולי, בוקולי מול השאר, כן, לא נכנס, פוגע בעמוד,
איזו החמצה של גוסטבו פופולי, כל השאר היה פתוח, מבועט את זה לעמוד. נפצע גדול של בוקולי, סיומת, איי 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 איי, כל השאר היה לפניו. הנה אמר שהמנסים אחד אצל מכבי חיפה, זה אומר שתל אביב יתנו גול, אתה יודע, יכול להיות. בוקולי עושה עבודה מצוינת במרכז המגרש, יורם. אגב, זה בלי כדור במדינות מתוקנות, זה אומנם לא בעיטה מכסחת, אבל יש צבע מסוים עוד הכרטיס ששופטים מוציאים באירופה על זה. נהג נכון, חכמון.